בוקר טוב, אני שמח מאוד להיות פה, גם להגיד כל הכבוד לבנק הפועלים, לכלכליסט, קודם כל שמתם את התיירות על המפה בגדול, אנחנו צריכים את זה, באמת כל הכבוד. אני רוצה במספר משפטים רק להתייחס למספר דברים שנאמרו פה. א', השר ישראל כץ נתן פה איזו סקירה ביטחונית, אל תדאגו. אני חושב שהתיירות הוכיחה בשנים האחרונות חוסן גם במצבי משבר, זה קורה בכל העולם, אנחנו רואים את המספרים, זה קרה גם בתקופות שהיו אירועים ביטחוניים, אנחנו נמשיך ונמשיך לשבור שיאים. דבר נוסף לגבי העובדים הזרים, שבאמת מצוקה שהמלונאים סובלים מנה, רגולציה ירדה והורדנו הרבה מאוד חסמים, גם בסוגיית עובדים הזרים, אנחנו נהיה אנשי בשורה בשבוע הקרוב, אנחנו מודעים לזה, ואני מאמין שתוך שבוע אנחנו כבר נהיה במצב אחר, בהמשך גם לפתרונות שנתנו עם הירדנים באילת, סך הכל אנחנו מתקדמים ויהיה לזה פתרון. לגבי ה-Airbnb, כשמדברים על הסדרה צריך לזכור דבר אחד, אמר בזמנו השר לוין, בלי ה-Airbnb לא היינו יכולים להגיע למספרים שהגענו, היינו צריכים בנתב"ג לזרוק החוצה תיירים, אנחנו בעד ה-Airbnb, הסדרה לוקחת זמן. רק בלי קשר לשר כץ, אופניים חשמליים, קצת יותר מסוכן מ-Airbnb, זה עוד לא הוסדר קרוב ל-10 שנים. אז סבלנות, גם סוגיית ה-Airbnb תוסדר, אבל בינתיים אנחנו יודעים כמה אנחנו צריכים את זה. אנחנו במשרד תיירות עבדנו על שינוי אסטרטגי, הזכיר קודם שר התיירות יריב לוין איך התחלנו. אני רוצה להראות לכם סרטון 2012-13 איך מכרו את ישראל. קצת סבלנות. Today I shall talk about the apostolic journey that I made to the Holy Land, for which I do not cease to thank the Lord, because it turned out to be a great gift for the successor of Peter and for the whole church. ללכת לכיוונים חדשים, התיירים רוצים מקומות שכיף בהם, ועם כל הכבוד לכנסיית הקבר, גם שם יש קיבולת, אבל זה לא באשמת שר התחבורה. ואנחנו צריכים להתחיל למכור דברים אחרים, ומהר מאוד הבנו שאנחנו צריכים לתת כיוונים של יותר כיף, לקחת את היתרונות היחסים שיש לנו ולהראות את ישראל היפה, וכאן חיפשנו את ה-Just Do It, כמו שלנייקי יש את Just Do It, הלכנו על כיוונים שאנחנו נוכל למכור את ישראל פעם בחיים, once in a lifetime. Things to do once in a lifetime. Kiss a prince. Marry your queen. Complete a marathon. Be a champion. Make your mark. Create a life. Dare to fly. Don't be shy. Once in a lifetime, be at the places where it all began. Reach higher in Jerusalem. Share a new beginning at Masada. Experience life in the Dead Sea. Israel, land of creation. ניסינו, הלכנו לכיוון חדש, once in a lifetime. אתם רואים, עושים חיים בארץ, זה לא עבד. החיבור פה ל-once in a lifetime. החיבור פה, אני מדבר איתכם על 2014-15, החיבור פה להולילנד, זה לא מוכר, זה יוצר קונוטציות בעייתיות, קונפליקט, מצב ביטחוני, צוק איתן, הבנו שאנחנו חייבים לברוח והבנו שאסטרטגית צריך ללכת למקום אחר. ועשינו פה באמת הרבה בדיקות, סדנת מותגים עם גוגל, הבנו שהכיוון הוא מותגים, הכיוון הוא ערים, לא נוסעים לספרד, נוסעים לברצלונה, נוסעים לאמסטרדם, נוסעים ללונדון.
והלכנו פה על החיבור של תל אביב וירושלים. זה לא היה פשוט לחבר את ירושלים לתל אביב, לא פשוט. באירופה זה תל אביב וירושלים, בארצות הברית זה ירושלים תל אביב. הבנו שאנחנו צריכים פה להביא אותם, לא להסתגף לפני המוות את התיירים, ולא once in a lifetime, כי once in a lifetime יש זמן, לפני שאני אמות אני אגיע. אנחנו רוצים נופש, אנחנו רוצים ים, אף אחד לא מבין שהטמפרטורת מים בים התיכון היום 30 מעלות, לאירופאים זה ג'קוזי. בחורף, בקיץ באירופה הם נכנסים ב-18 מעלות. ואת כל זה לקחנו פה באמת לקמפיין עם החזאים ששר התיירות הזכיר בבוקר, עם כל היתרונות שיש לנו בירושלים ותל אביב של קולינריה, ולזה הגענו. ובשנה וקצת האחרונות, הקמפיין של סאנים, הזכויות שרכשנו, למה זה לא עובד? Today's forecast, always sunny. Jerusalem, two sunny cities, one break. Book your trip now. 200 מיליון שקל באירופה, התוצאות מדברות בעד עצמן, חזאית בריטית, הבנתם, יש לנו חזאים מכל אירופה, שיר אל מליח, צוות של לפ"מ, לשכת הפרסום הממשלתית, שעושה עבודה מדהימה, והצלחנו לשבור את כל השיאים וכל התחזיות ולהחזיר הרבה כסף, ואז פנינו דרומה, אילת, שמעתם הבוקר, עלינו מארבע טיסות למעל 50. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We are landing in Elat. The weather, always sunny. People, follow me. You can leave all your coats here. Get winter, escape to the sun. Book your trip now. רק להגיד שהרעיון עלה כשחיכינו לטיסה שנחתה מפולין בשדה בעובדה. באמת ראינו, עמדנו שם יריב לוין ואני על המסלול, ראינו את הפולנים והפולניות יורדות עם כל המעילים. שם עלה הרעיון וזה הביצוע. עוד פעם תודה ללפ"מ. אז הבנו שאלה צריכה לחזור, והיא חזרה להיות חזק על מדף התיירות הבינלאומית. הפוטנציאל הגדול הוא במדבר, אנחנו מטפחים את כל התשתיות במדבר, ואני חושב שבמהלך השנה האחרונה הרבה מאוד פעילות על המוניות בלונדון, על הטראם בברלין, יש פה באמת פעולה מאוד מקיפה, תחבורה ציבורית, הרבה מאוד פעילות אונליין, רשתות חברתיות, פעילות מחירתית שעשינו פה באמת שינוי מאוד גדול, לא רק קמפיינים שלא מביאים למחירה, אלא בעיקר קמפיינים שאנחנו יודעים למדוד אותם ולהוביל אותם למחירה. כשבמהלך השנים האחרונות יצרנו הרבה מאוד שיתופי פעולה עם כל הסוכנויות אונליין הגדולות, עם חברות התעופה שהיה להם פה תרומה מאוד מאוד גדולה לכל הגידול בכמות התיירים. סך כל כשעושים קפיצה של 700 אלף תיירים ומגיעים ל-3.6 מיליון תיירים, אי אפשר לעשות את זה בלי הרבה מאוד טיסות. 31 קווים חדשים שנפתחו בעקבות המענק בנדבג. השנה אנחנו, ושמעתם על לופטנזה שהצטרפו, מקווים להגיע ל-60 ויותר טיסות לאילת. הרבה מאוד פעילות חוץ מהחברות תעופה וקמפיינים שאנחנו עושים איתם, ופעילות שיווקית עם כל הסוכנויות אונליין, ומעבר להסכמים מבוססי תוצאה, טריפ אדוויזר,
כל סיטריפ בסין, כל הסוכנויות המאוד מאוד גדולות האלה, הם השותפים שלנו. אנחנו משקיעים שם סכומים מאוד גדולים ורואים את התוצאות, ואני באמת מקווה שנמשיך את כל שיתופי הפעולה האלה, נמשיך לעבוד גם על צליינות, אבל בעיקר על חופש, מעבר לתתי מותגים שאנחנו בונים, שווקים חדשים, כל השותפים שלנו שאתם רואים, שזה שותפים של חברות ששוות עשרות מיליארדים, ושיהיה שקט, תאמינו בתיירות, תשקיעו בתיירות, בנק הפועלים אפילו איתכם, ושנמשיך יחד לשבור שיאים. תודה רבה.